בסדר. אבא, מי אתה מדבר? שיד, המבוגרים מדברים עכשיו. לא, בסדר. אבא, חכה לי. אבא, מה אתה עושה? אתה שמעת מה אדוני אמר, לא? אדוני? אבא, אין פה אף אחד. מה עכשיו? עכשיו נלך הביתה, אבא. אמא הכינה גדי בחלב אמו, אתה זוכר? זה בסדר. אבא, זה בשביל לשחרר אותי, נכון? כן, טוב. אבא, אין פה אף אחד, למי אתה מדבר? אני מוכן! לא, אבא! אבא, זה אני! בנך יחידך, אשר אהבת, יצחק, אתה זוכר? שים את הראש אחורה! אבא! אברהם! זה אני, אדוני! שחרר תכף ומיד את יצחק! ותרשה לו לצאת למסיבות של היבוסים! אני יודע שזה לא אתה אמרת, בטח. טוב, אני מוכן, קדימה. אבא! מה? למה? מה, לא חבל? ראית כמה זמן לקח לי לעלות את כל המוריה הזאת. נו, שיהיה. בוא ילד, בוא הביתה, הולכים. יש לך שיעורים למחר בבוקר? יש הרבה, יש. טוב, בסדר. אני מכיר את הבדיחה הזאת, כן? יצחק, בקשר למה שקרה שם למעלה על ההר, נראה לי שעדיף לא לספר את זה לאמא. מה? מה? בטח!